עלינו, על כתפינו, ראשינו, עטורים מקצות הארץ בנו, הבאנו מנועים. חברים, וברוכים הבאים לפאסט ברייק. הגענו למאני טיים של העונה, והערב מתחיל הפיינל פור. חצי הגמר שלנו יחל בשעה 7 מול הפועל אילת, וזו הזדמנות מצוינת להיזכר בחצי הגמר של העונה שעברה בשבוע הפיינל פור, שנגמר, איך לא, באליפות מתוקה. פגשה עונה 3 פעמים את הפועל אילת וניצחה בכל המשחקים. בשני המשחקים האחרונים יחד, סקוטי ווילבקין הצטיין וקלה 42 נקודות. ווילבקין מנסה זריקה מרחוק, ונולד. ג'ייק כהן הוא מלך הסלים הישראלים, למעלה מ-15 נקודות למשחק העונה בליגה. לא רחוק ממנו מדורג אבי בן שימול עם 12.5 נקודות למשחק. אותו אבי בן שימול, הרכז המוערך מהעיר הדרומית, מוסר כמעט 8 אסיסטים בממוצע בליגה. וואו! אוו, יאה! בן שימול גדל בקבוצת הנוער של מכבי וזכה עמה ב3 אליפויות ושני גביעי מדינה. בן שימול! הוא גם זכה באליפות אירופה ב-2004 והיה חלק מרשימת הקלעים במשחק משתי נקודות. שחקן בית נוסף של מכבי שמשחק העונה באילת הוא הביגמן עידן זלמנסון עם 20 דקות בממוצע עבור הכבישים. מאז עונה 91-92 נפגשו הקבוצות 36 פעמים במסגרת העונה הסדירה, המאזן הוא 29-7 לצהובים. אלו היו 5 עובדות לקראת חצי גמר, הפיינל פור. הזמנתי אורח מיוחד מאוד היום לאולפן של פאסט ברייק, המנהל הספורטיבי של מכבי תל אביב ואגדת הכדורסל ניקולה וויצ'יץ'. קבלו טעימה קטנה. הרעיון המלא יעלה לאתר ולאפליקציה של מכבי. ניקולה, מה שלומך? הכל בסדר. יופי, אז היית פעמיים אלוף אירופה, שחקן נבחרת העשור של היורוליג ב-2010, 3 פעמים בחמישיית השנה ביורוליג, ו5 פעמים אלוף ישראל. מה הם הדברים שלדעתך מאפיינים קבוצה אלופה ומנצחת? הכי חשוב, טימייטס. אתה צריך טימייטס טוב, ומאמן טוב, וגם מנג'מנט טוב. כל ביחד. מה החלום שלך? חלום שלי... מנצח עם מכבי יותר אליפות משמעון מזרחי. חלום יפה. כן. חלום גדול. קצת קשה, אבל יש לי עוד 50-60 שנה. שיהיה בהצלחה. תודה רבה. תודה רבה. בכיף. לסיום ניפרד הרקע סרטון מעניין במיוחד. מכבי ונייקי התגרו את ג'ונדי. שימו לב בדיוק מה הוא עושה, עשו את אותו הדבר, העלו את הוידאו לאינסטגרם תחת האשטג KD123 ותוכלו לזכות בטיסה ורוח מלא במשחק של מכבי בברצלונה. כל הפרטים באתר ובאפליקציה. אז שיהיה לכם המון בהצלחה ובהצלחה לנו הערב במשחק. יאללה מכבי! 3, 2, 1...